רציתי עוד, רציתי גם, רציתי כן בערימות, רציתי שוב אבל הפעם בעיניים עצומות, רציתי אקסטרה, ספר, יותר, הכל קדימה ומהר, יותר סוער ומתפקע מפאר, יותר דוהר, הכל שלי זמין לכבוש, אגביר הילוך, אעוף אל על, עד שאקיף את הלגמרי ואקטוף את הבכלל, וכל יבעבע וישטוף את שתי גדותיי, התבל כולה תהיה קטנה ממידותיי, תחת רגליי כל הפחות והכמעט, אז מי יגיד לי לא? רציתי ככה, כך רציתי, תנו לי את הכן כולו, אבל עד כמה? נניח נימפומן. הוא עוד נהנה ממין? לגרפומן עוד יש חדוות היצירה? קלפטומן יודע את הסיפוק שבקבלת מתנה קטנה? פירומן אוהב תפוחי אדמה וצ'יזבטים במדורה, מתי זה מדי? מתי זה חוצה כבר? יש גבול או תקרה או ענן או ענף שממנו והלאה enough is enough והגזמתי, הנחתי לנפש לדלוף כמו שלא מנומס בפרהסיה, וכולם מביטים איך עצם העונג פינה מקומו לאובססיה. רציתי עוד, רציתי גם, רציתי כן בערימות, רציתי שוב אבל הפעם בעיניים עצומות, אך בנקודה ששני כתבים בה נפגשים, נשלם סיבוב של 360. הרי אפשר למות מחנק גם מעודף בחמצן, מרוב עצים כבר לא רואים את הניצן. דווקא כשהכל בהיר מאוד, פתאום נדמה שאין הבדל בין אפלה לבין האור המסמה. נכון, זה קל לשכוח בתקופות בהן אתה שואג בכוח יהי אור! ונענה בעלתה, אבל כשיש סוף סוף זריחה, אז הולך ומתחבר כמה דומה החושך לאור המסנבר בין כה וכה. אני עיוור. כשזה און אוף או כי לא התקינו מעמם, קשה מאוד לראות את הדברים כמו שהם. שנים שכונות רוצות מבול אבל צריכות גשמי ברכה, והטלטול בין עצב לשמחה, בין שצף לשממה, בין דממת מוות לצווחה, בין כנפיים קוצצות לבין יותר מדי נוצות, בין לוותר ולהסתפק לבין לרצות, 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 אולי מסתיר מן אפשרות של אור עדין, דיוק צלול, של תווך טוב שלא נמק ולא חומק ולא עלול להילקח לי כך פתאום רק כי רציתי עוד פסגה. ככה אני משקר לעצמי כדי להירגע. את כל זה ממלמל לפני השינה ומשחק עם מתג האור בפינה. מתדלק את עצמי בכמה קלישאות על שביל הזהב בזמן שצובעות על הנפש מכל הצדדים תשוקות חמושות, תאוות נדודים. זה לא עובד, אני רוצה עוד, גם וכן בערימות. אני רוצה שוב אם אפשר, רק בעיניים עצומות. פעם, כשהיית עיוורת, ביקשת שאסביר לך מה זה לבן. אז עניתי הכלום הספוגי שנותר אחרי שהסירו את כל המתכת. אז אמרת שזה גיבוב בולשיט בלתי מובן, כמו תמיד אני לא מדבר לעניין, ולכן את הולכת. שמעתי שמאז פקחת את העיניים קצת, רק חריץ קטן כדי שקרניים יוכלו להסתנן. כך שכל לילה אני מנסה לשלוט ברגשות ולדמיין שלא ראיתי בסלון אלפי שמשות, שיש לי דרך לרסן ולהכיל את הגאות, לא להציף בבת אחת, לנשום סדיר, לא בפראות, שאיזון הוא אפשרי, שהיותר הוא גם פחות. אני משקר כי עד כדי כך רציתי שוב, אבל הפעם בעיניים פקוחות.